Happy day, Light Warriors! זוהר אחרי מות, verse 17. בשעתה אמר קודש בריחו לחורסיה, קורסיה דילי, במן מילה מעינון מילין, אשזיב לעינון צדיקיה, אמר לה, בהי מילה דחולהו חייכין בה, אשזיב לון לא עתה יבוש יעקב, ולא עתה פניו יחברו, כמה דקאים יעקב לגבי דאברהם בנורה, יקום אשתה לגבי אילן, הדאוד הכתיב, כה אמר אדוני אל בית יעקב, אשר פדה את אברהם, לא עתה יבוש יעקב וגומר, מהי כיסופה דלצנותה. Verse 18. תנא כולהו דהבו חייכין ממילה דה, התוקדו בהו נורה וקטלון שביבה דנורה, מן שזיב לאילן, על דהבו מצלן כמה קודש בריחו, ומייחדן שמה כדקה יאות, ועל דמייחדן שמה כדקה יאות, השתזיבו מהו נורה יקידתה. Verse 19. תראה בני אהרון קריבו אשה נוכרעה, דלה התייחדו שמה כדקה יאות, והתוקדו בנורה. רבי יצחק אמר, כתיב אחרי מות, וכתיב וימותו, כיוון דאמר אחרי מות שני בני אהרון, לה ידענה, דהה וימותו, אלא אחי תננן, תראה מיתות הבו. חד לפני אדוני וחד דלהבו להו בנין, דחולמן דלה זכה לבנין מיתהו, בגין כך אחרי מות וימותו. Verse 20. רבי אבא אמר, מי דכתיב וימות נדב ואביהו לפני אדוני בהקריבם אש זרה, לפני אדוני במדבר סיני, ובנים לא היו להם ויכהן אל עזר ויתמר. מי דה לגבי דה? דכתיב, ובנים לא היו להם, ויכהן אל עזר ויתמר, אלא רזה דמילתה, היי דאמנה וימותו, דלהבו להו בנין, ואחי הוא ודאי, אבל לה כשאר בני אלמה, אף על גב דלה אנסיבו, דהה אילן לה מיתו אלא מיתת גרמהון, אבל מיתת נפשהון לה מיתו. I wish all of you have a beautiful day, and all the best.